שלום לכם וברוכים הבאים לעוד תוכנית של הספינרים כאן בערוץ כנסת. והשבוע, מה עומד מאחורי החלטת לפיד לערוך בחירות פנימיות ביש עתיד, והאם יצליח גדעון סער להעביר את החוק להגבלת כהונת ראש הממשלה למורת רוחו של נתניהו? איילת פריש תסביר את המשמעויות וההשלכות של הדרמות הפוליטיות האחרונות. נארח כאן גם את יועצו של חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי מש"ס, ונשאל אותו על האסטרטגיה של המפלגות החרדיות אחרי אישור התקציב, וגם נרחיב על הטיפול במשבר שפוקד את קהילת הלהט"ב בעקבות חשיפת פרשות אוחובסקי ופינקס. אז בואו ננסה להבין יחד את כל מה שקורה מאחורי הקלעים. הספינרים, אנחנו מתחילים. תחילה, אנחנו רוצים לומר שלום ליועצת האסטרטגית, איילת פריש. שלום, איילת. שלום מתל אביב. שלום כאן בירושלים. אנחנו רוצים להתחיל עם הנושאים הפוליטיים ככה בוערים על סדר היום. חוק הגבלת כהונה של ראש הממשלה שהעסיק אותנו השבוע. בואי ברשותך נראה קטע קצר ממה שהיה אתמול בכנסת בנושא הזה, ונמשיך לדבר. מה שהם עושים בפשטות, הם מנסים להעביר חוק איראני. והחוק האיראני הזה אמור בעצם להביא למצב שמי שיכול לנצח בבחירות לא ינצח בבחירות. שמעתי את דברי ההבל של יושב ראש האופוזיציה. לא קיים בשום דמוקרטיה פרלמנטרית. אז אני רוצה לספר לכם כמה דברים. קודם כל, מר נתניהו עצמו, לפני חודשים ספורים, כששלח אליי שליחים והתחנן להקים ממשלה ביחד, תוך שהוא מבטיח לי להיות ראשון ברוטציה, אחד הסעיפים שהוא הציע מיוזמתו היה הגבלת כהונה. איילת, למה זה מעורר כל כך הרבה אמוציות, למרות שבסוף זה לא באמת חוק פרסונלי נגד נתניהו? זה בהחלט חוק פרסונלי נגד נתניהו, וזה מעורר אמוציות, כי אנשים כבר לא יורדים לפרטים. 2021 ו-2022 תהיה עוד יותר גרועה. זה, אתה יכול בכלים של סושיאל מדיה, בספין אובר, בסיסמאות, לרוקן מתוכן כל ענייניות, ושים לב מה אתה מראה לצופים בבית. אתה מראה התכתשות ראש בראש, בלי שום תוכן. אין בכלל הסבר למה מגבילים את הכהונה. האם זה בגלל שצוברים יותר מדי כוח, העסק מסתאב, זה מקור לשחיתות מטורפת, זה עושה הגבלת כוח, כמו במדינה דמוקרטית, אנחנו רוצים שהמנהיגים שלנו יתאבדו 8 שנים בשבילנו, כן. אבל לא יסעבו 8 שנים, אין לך את השיח הזה. וכשאתה הופך את זה לאישי, מצד אחד גדעון סער אומר, בואו אני אגלה לכם מה הבטיחו לי מאחורי הקלעים, ומצד שני נתניהו, והוא אלוף בזה, אומר, חבר'ה, אנחנו בכלל בטהרן, אז אין שום דיון ענייני, שום דיון לעומק, הכל סיסמאות, ובדרך כלל בקרבות האלה מי שמנצח זה נתניהו. אוקיי, אז עוד קרב אחד כנראה שהוא ניצח. להבדיל, חוק המונע ממועמד עם כתב אישום להרכיב את הממשלה, הוא באמת חוק שנועד לחסום את נתניהו. את מקבלת את הביקורת נגד החוק הזה? תראה, לי יש בעיה כאזרחית. מצד אחד אתה אומר את האובייס, מה פתאום בן אדם שהוגש נגדו כתב אישום יהיה ראש ממשלה, או שיהיה בכלל, ייתנו לו את האפשרות ואת הכוח להרכיב ממשלה. It doesn't make sense. אבל תסתכל, בואו נדבר בצורה כנה. תראה כמה פעמים נבחרי ציבור או ראשי ערים עברו באמת את מסכת איסורים, ובסוף בית המשפט פסק לטובתם. יש פה בעצם לקיחת כוח מהאזרח הבוחר למערכת המשפט הישראלית. אז את מקבלת את הנרטיב הזה של נתניהו. אני אומרת בצניעות שהדיון הזה לא צריך להיות דיון אישי, הוא צריך להיות דיון מעמיק, כי אתה יודע, ברגע שאתה שופט אותו רק בפריזמה של כן נתניהו, לא נתניהו, אתה מפספס משהו מאוד גדול בהליך הדמוקרטי ובמתן כוח אדיר לפרקליטות, למשטרה, למערכת המשפט. זה קצת מפחיד אותי כאזרחית, אני מוכרחה להגיד, ומצד שני אני גם מבינה, אם הכל תקין והכל לפי שלטון החוק והכל מעמיק, אז ברור שאתה לא רוצה ראש ממשלה עם כתב אישום. אז זהו, אבל במבחן התוצאה, במבחן התוצאה, יש דלת מסתובבת ויש לא מעט מקרים שאנשים עם כתבי אישום
יצאו זכאים מבית המשפט. אז זהו, אז אני רוצה... לכן אני משאירה את זה פתוח. אוקיי, אז אני רוצה לשאול אותך, להבדיל מחוק הגבלת כהונה שיש עליו קונצנזוס בקואליציה, הנה, הילד שקד מתנגדת לחוק הזה של גדעון סער, למנוע ממועמד עם כתב אישום להרכיב ממשלה, ואני מנסה להבין למה לדעתך בעניין הזה היא בצד של נתניהו, לכאורה יש לה סיבה מאוד מאוד טובה להגיש נקמה מתוקה לנתניהו. לא, אתה טועה ובגדול. תראה, במקרה, גילוי נאות, אני חברה של הילד שקד, אני מאוד מעריכה אותה, אני אוהבת אותה, ודיברתי איתה על זה. תפסתי אותה הצידה ואמרתי לה את אותו דילמה שלי. הילד, אני לא מצליחה להבין, את אישה נאורה, את אישה חזקה, את היית שרת משפטים. מה, את רוצה שראש ממשלה בישראל יהיה עם כתבי אישום? זה לא נראה לך מטורף? והיא אמרה לי את אותה שיחה שעכשיו הצגתי למאזינים הנהדרים שלנו. היא אמרה לי, הילד, אני מפחדת מהכיוון שישראל... אז את אומרת, זה בכלל... אז את אומרת, זה בכלל לא נתניהו, זה בכלל לא כן ביבי, לא ביבי. הילד שקד בשיחה איתי האישית, והיא לא ידעה שאני הולכת לדבר על זה בתקשורת, לא ביקשתי את אישורה, אבל אני בכל זאת עושה את זה, כי זה נראה לי שיחה מעמיקה למי שצופה בנו. הילד שקד מפחדת מאוד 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 ממתן כוח אדיר למערכת המשפט על חשבון האזרחים והתהליך הדמוקרטי התקין. אבל אם היית אומר לי עכשיו הילד, קאט דה בולשיט רגע, בואי נדבר כיועצת פוליטית, יועצת אסטרטגית, יובל, ברור שהילד שקד קורצת גם לימין, ברור שהחלום של הילד שקד זה לחזור, היא לא הייתה שם. היא הייתה אולי קצת כשהייתה עוזרת של נתניהו לחיקו החם של הליכוד, וברור שברגע שהיא מתנגדת לחוק, היא זוכה בהמון אהבה ותמיכה וכוח פוליטי מהימין, והכוח הפוליטי לימין עובר דרך תמיכה בנתניהו. נכון, אז אני מבין שמבחינתך ההתנהלות שלה, של אילת שקד, ההתנהלות התקשורתית הפוליטית היא נכונה. כן. כן, okay. זה לא קשור למה שאני חושבת כאזרחית מדינת ישראל. אם אתה אומר לילד, את יועצת אסטרטגית, האם היא נוהגת נכון? חד משמעית, היא נוהגת okay. בחוכמה רבה מבחינתה. בואי נמשיך לנושא פוליטי נוסף, תהליכי הדמוקרטיזציה של מפלגת יש עתיד, לפיד הכריז על בחירות פנימיות לראשות המפלגה ב-4 בינואר. בואי נראה רגע קטע קצר מדבריו של יאיר לפיד השבוע בכנסת. אני מנצל את ההזדמנות שכל שרי וחברי הכנסת של יש עתיד נמצאים בחדר אחד, לאור ההודעה שלכם השבוע שתקיימו פריימריז בקרוב לראשות המפלגה. אם יש מישהו מהשרים והח"כים שמתכוון להתמודד על ההנהגה, זו ההזדמנות לספר לנו ולהרים את היד. שאנשים יחשבו טוב טוב לפני שהם עונים. איך את רואה את ההתנהלות באמת של יאיר לפיד, ופתאום תהליכי דמוקרטיזציה, למרות שאת יודעת? אז גילוי נאות, אני הייתי שנתיים יועצת אסטרטגית של יאיר לפיד, של יש עתיד, מכירה באמת מבפנים את תוכחי הנפש של המפלגה הזאת. אני מברכת על כך. עכשיו, זה לא אומר שמחר יהיו מועמדים אמיתיים, חזקים, אמיתיים, אני מתכוונת שמה שנקרא יקראו תיגר על המנהיג הבלתי מעורר, לא. הסר דאגה מלבך, יאיר לפיד, גם אם יהיה פריימריז, הוא ינצח בלא פחות קולות מאשר אסד בסוריה, ועדיין בלי ציניות, מפלגת שלטון שמכבדת את עצמה, חייבת כלים דמוקרטיים. אז זהו, אני רוצה לשאול אותך, כיועצת תקשורת ויועצת אסטרטגית, האם זה נכון לדעתך שיאיר לפיד כבר צוחק על עצמו, כשראינו באותה ישיבת סיעה, שהוא אומר, תחשבו טוב טוב לפני שאתם עונים? אני לא כל כך אוהבת את הלצחוק על עצמו ואת ההומור, אני הייתי שמחה שיאיר לפיד, אבל he can't help it, כי זה חלק מה-DNA, חלק מהמתיקות שלו, וגם חלק אולי לפעמים שומרים קצת ילדותיות. הוא כן אוהב לטבל דברים בבדיחה, אתה יודע, בכל זאת זה הבן של טומי, זה יאיר לפיד, אבל כשאתה מנהיג, כשאתה מועמד לראשות ממשלה, אתה ראש ממשלה חלופי, די, צריך לשנות דיסקט, לדבר יותר ברצינות, ועכשיו ברצינות, כל הכבוד ליאיר לפיד, אני לא צינית, אין לו ברירה, המפלגה חייבת לפתוח את השורות שלה, חייבת לעשות פריימריז, וחייבת גם לנקות את העננה הכבדה של שלטון דיקטטורי, של בן אדם אחד שמחליט, גם אם זה נראה לנו בהתחלה למרית עין, ואנחנו מגחכים ויודעים שהוא ייבחר, והוא ייבחר. זה חשוב מאוד, okay. וזה התחלה טובה. את יודעת, מאז שהושבעה הממשלה הזאת, יש מחלוקת בגרסאות בין הליכוד לבין מנסור עבאס. מה הפציע הליכוד למנסור עבאס? ואת יודעת, בוא נראה קטע קצר מהשבוע, שוב, דברים של חילופי האשמות בין מנסור עבאס עצמו למיקי זוהר מהליכוד,
בואי נראה ואחר כך נדבר על זה. הציבור בבית רואה היטב, הציבור בבית רואה היטב שהתנועה האסלאמית מנהלת את הממשלה הנוכחית. הנה הגיע מנסור עבאס, תכף את הנוכחית? כן, הממשלה הנוכחית. וזאת שהייתה לפניה. אתה היית רוצה. מה מספר החדר שלי? הייתי אצלך בחדר. כמה פעמים? פעמיים לפחות. כמה ניהלנו מסע ומתן? הנה אתה פה, אתה פה, זה יכול להיות אירוע מעניין. אני הצעתי לך פעם להצטרף לממשלה? תענה, אני פה מולך, עין בעין. אני פעם אמרתי לך שאתה יכול להצטרף לממשלה? לא, לא, רגע, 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 זה אירוע מכונן. אני שואל אותך, מנסור עבאס, אתה בן אדם של מילה? אתה קיבלת ממני פעם הצעה להצטרף לממשלה? תקשיב. תענה. תקשיב, אתה רוצה תשובה, לא? כן. אתה באת וביקשת ממני לאפשר לנו. להקים ממשלה. להקים ממשלה. נכון. איילת, זו דוגמית אחת, זו דוגמית אחת בשאלה הגדולה, מה הבטיח נתניהו למנסור עבאס, אבל בקרב הגרסאות הזה, בין נתניהו לעבאס, מי לדעתך מנצח? אוי, זה פשוט, תקשיב, אני כיועצת אסטרטגית, אני מגרגרת כמו חתול. החומרים שאתה מראה זה אושר צרוף למי שמתעסק בפוליטיקה. בוא אני אענה לך תשובה קצת מורכבת. בנימין נתניהו מנצח בענק והליכוד בבייס שלהם, ומנסור עבאס בענק בבייס של אנטי ביבי. ובוא אני אגיד לך משהו, זה לא מה הבטיח או לא הבטיח, זה ממשלת אחים מוסלמים, ממשלה שמעבירה כסף לחמאס, מול מה הבטחתם, לא הבטחתם. ועכשיו תענה לי אתה, יובל קרני, הרי אתה כל כך חכם, עם כל כך הרבה שנים של ניסיון, מי מנצח בקרב הזה? הנה, אני שואלת אותך, אני מעבירה אליך את השאלה. לא, אני אגיד לך... זה בכלל לא... אני, גרצאות, התשובה שלי יותר... אחים מוסלמים? כן. מול קמפיין אחר לגמרי. אבל הילד, התשובה שלי היא קצת יותר מורכבת, כי אני חושב שאלמלא נתניהו, כל השיתוף פעולה הזה לא היה יכול לקום. נתניהו הכשיר במו ידיו את הכניסה שלהם לממשלה, ונגמר המשחק של המתמטיקה. אם תמיד אמרנו באולפנים, יש רוב מובהק דמוקרטי לימין, זה נגמר. אז אם את... כן. מהיום תמיד תוסיף 6, 8, אתה יודע, עוד מנדטים שבחיים לא היית סופר אותם, לצד של מרכז שמאל, וזה משנה את כל התמונה, ומי ששינה את התמונה במו ידיו, וזה אסטרטגי. זה אירוע בקנה מידה אסטרטגי בפוליטיקה הישראלית, זה בנימין נתניהו. אוקיי. אני בטוחה שהיום הוא מקלל את הרגע. איילת, תהיה רוטציה? קודם אמרתי לך שאני הייתי יועצת של יאיר לפיד, אני, אתה יודע, אני חברה של חלק גדול מהשרים שם, באמת, באמת, אני לא חושבת. לא. לא תהיה. אני לא חושבת. טוב. אני פשוט שומעת את השיחות מאחורי הקלעים. נו, את ספרי לנו, בשביל זה אנחנו הספינרים האלה, זה בדיוק המקום לספר. החוסר פרגון, האדם לאדם זאב בתוך הפוליטיקה הישראלית, המדת פנים בתקשורת, ואז דיבור אחר לגמרי בחדרים סגורים, הוא כל כך דרמטי, שכשאני אומרת שאני מקווה שבסוף יממשו הבטחות, אני מחזיקה אצבעות לא בגלל תמיכה פוליטית כזו או אחרת, כמו שאתה רואה, אני כבר מזמן לא בצד של מה שנקרא השמאל המובהק, או אני מאוד באמצע, אבל כשאני מסתכלת על, בוא נלך אחורה, על פרס שמיר, כשלחשו באוזן לפרס, והוא היה סופר פופולר, אני מזכירה לך, הוא היה ראש ממשלה שניצח בבחירות, שהרכיב ממשלת אחדות עם שמיר, שהוריד את האינפלציה במדינת ישראל, וכולם לחשו לו לאוזן, אתה כל כך פופולרי שלא תעיז לתת לשמיר את המפתחות, ופרס okay. הסתכל על מי שאמר לו ואמר, אין דבר כזה, אני התחייבתי, בשביל מדינת ישראל אני מקווה שתהיה רוטציה, okay. אני חושבת שהבגידה של נתניהו בגנץ, היא לדיראון עולם, היא העברת התקציב. אני ישבתי באולפנים, הנה גילוי נאות, okay. ותמכתי okay. בכניסה של בני גנץ לנתניהו, חשבתי שבני חייב לשבת עם נתניהו. אז רגע, איילת, אנחנו, כן. והיום אני אוכלת את הכובע. אוקיי. בואי תישארי איתנו, מיד ממשיכים עם חק במבחן. טוב, אנחנו רוצים לשמוע ממך, מי החק או החקית שלך השבוע הזה. אז אני אוהבת להסתכל לעתיד ברשותך, ואני בחרתי בחקית השבוע, אבל עם ראייה עתידית לשבועות הבאים, במרב מיכאלי. הגיע לפה, שגרירת ארצות הברית באום, דמות סופר חשובה,
פעם ראשונה בהיסטוריה שלה האישית, שהיא מבקרת במדינת ישראל, היא לא מכירה את המדינה, ואת מי היא ביקשה לפגוש? היא ביקשה לפגוש את מרב מיכאלי ולא בכדי. ובמה כל הישראלים מתעסקים בשבועות האחרונים, וזה בלתי נסבל, בתנועה, בפקקים, אני חושבת שמרב מיכאלי יושבת בצומת של מנהיגות, שהיא יכולה לחולל שינוי אמיתי בחיים שלנו, היא יכולה לתפוס מנהיגות, ואני שמה את המנהיגות שלה תחת סימן שאלה, יובל. אני לא נותנת לה מדליה, לא בחרתי אותה בגלל המדליה, בחרתי אותה כי אני חושבת שהיא דמות קריטית. את אומרת, הילד, זה לא צלש ולא טרש, אלא סוג של משהו, סימן שאלה באמצע. אני שמה פוקוס על דמות, אוקיי. שאנחנו לא התייחסנו אליה עד היום ברצינות, שיושבת בצומת קבלת החלטות של דבר דרמטי. כל הנושא של התנועה בדרכים, התשתיות, ישראל הפכה להיות למדינה בלתי נסבלת, זה לא לחלוטין. באשמתה. אוקיי. בידיים שלה לשנות, וגם בידיים שלה לא להיות קטנונית, ואני אתן דוגמה למשהו שהוא בעיניי חוסר מנהיגות. היציאה שלה נגד ההחלטה של שר הביטחון, לעשות שאוטדאון לשישה ארגונים פלסטינאים, שהשבק נתן הוכחות שחור על גבי לבן, שהם תומכים בטרור, והיא עמדה אוקיי. על הבמות וירדה על שר הביטחון, זאת קטנוניות. אני בוחרת בה, כי אני אומרת לה היום, מירב, יש לך הזדמנות לגדול אוקיי. כמנהיגה. לצאת הילד... מהשבלונה רק של מפלגת העבודה ולעשות משהו למדינת ישראל. איילת פריש, יועצת אסטרטגית, תודה רבה לך לדברים האלה, להתראות. תודה רבה. להתראות. ממשיכים כעת עם האורח הבא שלנו באולפן, שלום לעקיבא חופי, יועץ של חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי משס, יושב ראש סיעת שס, שלום לך. שלום וברכה. תודה שהצטרפת אלינו. קודם כל, אתה יודע, אתם מפלגה שיודעת מה זה שלטון. והשאלה שלי, אם אתה מצליח לזהות את שס, גם כמפלגה שיודעת להיות גם באופוזיציה, אם זה קשה לח"כים, אנשים שהיו שרים, אנשים שהיו בתפקידי מפתח, להיות עכשיו ח"כים מן המניין באופוזיציה. בסוף שאתה נשלח על ידי הציבור, יש לך את היעד שאתה צריך להגיע אליו, והיעד זה האנשים שאתה צריך לסייע להם, אם זה במקרה של תנועת ש"ס, זה המוחלשים, החלשים, או הציבור המסורתי, הציבור הדתי, ובכלל עמך בית ישראל. וברגע שיש לך יד, זה לא משנה הפוזיציה, זה כבוד גדול להיות שם בשבילם כך או כך. ברור שמעדיפים תמיד קואליציה, יש יותר כלים, יש יותר יכולות לסייע, אבל עם עבודה קשה ועבודה נחושה שיודעים מה רוצים, יודעים לעזור מכל מקום. אתה חושב שזה נכון ששס תדמיתית, תקשורתית, אסטרטגית, קשרה את גורלה, איך אמר יאיר לפיד, בשלשלאות ברזל, עם נתניהו והליכוד, או שאתה חושב שיש גם מקום לשמוע רעיונות אחרים? אני לא נכנס לשאלה הזאת מסיבה פשוטה. קודם כל, אני אישית לא זה שמנחה מדיניות, אבל יש את האנשים שאמורים לעשות את זה. אצלנו כמפלגה דתית זה הרבה יותר קל, כי בסוף מביאים את כל השאלות קשות כקלות, מביאים את זה בפני מועצת חכמי התורה, והם מחליטים, אז ככה שיורד עול מאיתנו. אבל בסוף לא, אני לא רוצה להיצמד להגדרות כאלה או אחרות, במי קשרו מה, אני יודע משהו אחד, שיש ציבור, ציבור מסורתי, ציבור דתי, יש ערכים, יש אג'נדה, שאותה באו לקדם, וכרגע זה לא איש כזה או אחר, פשוט זה הדרך לקידום האג'נדה, לקידום הדברים שצריך, לכיוון לעזור ל... לחלשים ולמוחלשים, וזה הדרך היה לעזור. אבל תראה, הוא... מציאות הדרך השנייה, כן. יפנו את זה לחלשים. אבל תראה, חבר הכנסת מלכיאלי הוא באמת אחד האנשים חזקים בשס היום, יושב ראש סיעה, לא מתסכל אותך שאתה כיועץ שלו, בא ולוחש לו על האוזן משהו שאתה חושב שצריך לעשות, ובסוף, לא משנה מה תגיד, מי שיקבע זה מועצת החכמים. קודם כל, ממש לא, אנחנו מקבלים את זה בהכנעה גדולה. אני לא צריך לקבל את זה, אבל מי שצריך לקבל את זה, מקבל את זה בהכנעה גדולה. וברור שאנחנו מיישמים את מה שהם אומרים, אבל בסוף הם לא שוקלים שיקולים מהחלל החיצון, הם שוקלים שיקולים שרלוונטיים לנושא, הם יש להם ראייה הרבה יותר רחוקה מאיתנו. אני יכול להגיד לך שאם היו מסתכלים ושומעים ומקשיבים, מאזינים לכל מה שהם אמרו לפני כמה חודשים, אז יכול להיות גם שלא היינו במקום הזה שאנחנו נמצאים בו, יכול להיות מאוד.
אוקיי, בוא נראה קטע של חבר הכנסת מלכיאלי בכנסת, נועם בכנסת. שוב, הנרטיב הזה שלא לקבל את הלגיטימיות של ראש הממשלה נפתלי בנט. בוא נראה את הקטע ואחר כך נדבר עליו. אוקיי. מישהו שלח לי מאיזה מילון, תרגום בנט. סלנגים ישראלים. עשיתי להם בנט, העמדתי פנים. רימיתי, שיקרתי. בוויקיפדיה תמיד יש מקור. מקור הביטוי בפוליטיקאי שרימה את בוחריו, ומאוחר יותר, למרות שלא היה לו כל תמיכה ציבורית, הצליח בעזרת תרגילים נכלוליים להתחזות לראש ממשלה. עוד בשימוש, בנטטתי אותו. כלומר, רימיתי אותו. התבנטתי, העמדתי פנים. התבנט, העמיד פנים. רימה. בקיצור, רבותיי, זה היה רגע של עברית. קודם כל, זה ממש מופע סטנדאפ, אז יכול להיות שאולי הוא קומיקאי מפוספס, אבל אני רוצה לשאול אותך, איך עובדים על כזה נאום? אתם מאחורי הקלעים מבשלים לו את זה, או שזה הכל עבודה נטו שלו? איפה אתם בסיפור הזה? אתם זה היועצים, העוזרים? אני אגיד לך מה, אנחנו מביאים לו הרבה פעמים חומרי גלם שהוא יצטרך לאבד אותם, והוא מאשר או פוסל. אבל במקרה הזה, אני חושב שיש פה, נרשמה הסכמה ראשונה שחבר הכנסת מלכיאלי הוא החק, אולי החד והשנון שאני מכיר ביותר, ואם אני ואתה היינו מספרים את אותם דברים שהוא דיבר עליהם, זה הפחות מצחיק, תן לי להעריך. אז זה האיש, ומי שמכיר את האיש גם יודע שזה גם לא הכיוון שלו, הוא כל הזמן הולך על כיוון ממלכתי, על כיוון ענייני, על כיוון לא שהוא בודק. זה הכי לא ממלכתי, אבל. כן, אבל בסוף, שלוקחים לך את הזכות היחידה שיש לך, שזה הקול שלך, ההצבעה שלך, לפחות, אחרי כן לא שואלים אותך 4 שנים מה לעשות, אבל לפחות שלוקחים את הדבר הזה, אז זה מתסכל, לוקחים את זה לכיוונים אחרים, ובסוף נפגעים, קודשי ישראל, נפגעים הרבה דברים, הרבה עקרונות שאתה מאמין בהם, אז במקרה ש... איך אמרו, העולם מצחיק, אז צוחקים. אם אנחנו כבר באמצע בדיחה עצובה, אז כבר נעשה מזה קצת צחוק. כן. בואו נסיים עם המאבק ארוך השנים שלכם מול ישראל ביתנו, ואני אומר לעצמי, זה מאבק ששני הצדדים נהנים ממנו, ולכן גם יש להם אינטרס להמשיך אותו. נכון? אתה מסכים איתי? אני לא מסכים איתך. כל אחד מרוויח את הקולות בבייס שלו, ומבצר את מעמדו, אתה יודע, win-win situation כזה. נכון ולא נכון, כי בסוף אתה צריך להביא הישגים. אם היינו מדברים על יחץ בלבד, אז זה נכון, כל אחד בא, אמר את מה שצריך להגיד והלך. בסוף אנשים בוחנים את נבחרי הציבור על סמך תוצאות, על סמך הישגים. רואים את זה שחבר הכנסת מלכיאלי היה שיאן החקיקה בקדנציות הקודמות, היה שיאן חקיקה והביא להישגים משמעותיים, אם זה בחוק הטלפונים. כן, אבל תראה איך הם נהנים מהריבים האלה עם אחד עם השני. מה זה נהנים? בסוף זה לא יריבות אישית. בסוף זה יריבות שכל אחד מביא את הדברים שלו, ומביא אותם לידי ביטוי על הצד הטוב ביותר. אבל בסוף אתה צריך, איך אתה תיראה בסוף זה על סמך הישגים בלבד, כך אתה נבחן וכך תבחן. עורך הדין עקיבא חופי, יועץ של חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, יושב ראש סיעת ש"ס, תודה רבה. תודה רבה לך, הכבוד שלי. להתראות. תודה. עכשיו אנחנו רוצים להתעסק במשבר בקהילת הלהט"ב בעקבות העדויות שפורסמו נגד גל אוחובסקי ואיתי פינקס. איך מתמודדת קהילת הלהט"ב בישראל עם התפנית הזאת ועם האירועים האחרונים? בעניין הזה נגיד שלום לרן שלהבי, מנכ"ל האגודה למען הלהט"ב, וגם שלום לחן אריאלי, סגנית ראש עיריית תל אביב, לשעבר יושבת ראש אגודת הלהט"ב. שלום משניכם, רן וחן, חברים. לא היה קל להביא מרואיינים שידברו על הנושא הזה, ובכל זאת, איך משקמים את התדמית? נתחיל איתך, חן. אני חושבת ש... אני לא בטוחה שנכון לדבר על זה במונחים כאלה. אני חושבת שאנחנו סובלים מבקלש, בקלש זה תגובת נגד למי שלא מכיר את המושג, למאבק החברתי האזרחי שלנו כבר הרבה מאוד שנים, גם אחרי המחאה של 2018 היה בקלש, וגם הדברים האלה הם לפעמים יכולים להיות בקלש, אנחנו ממשיכים את המאבק לשוויון זכויות כרגיל, ופשוט עושים בדק בית פנימי ומעבררים את מה שצריך להברר.
הנושא הזה של הטרדות מיניות ואלימות מינית בתוך הקהילה, זה נושא שהיה צריך להיות מדובר כבר מזמן. לאורך השנים, אני מספיק ותיקה כדי להגיד שלאורך וזו השנים... וזו הייתה טעות חן שלא עסקתם בזו, או עסקנו בזו, בכלל, כל מי שמטפל בנושא הזה, לא היה מספיק רגיש לעניינים האלה? אני חושבת שלעסוק במה לא היה עד עכשיו, זה מים מתחת לגשר. אני חושבת שהאחריות שלה, אני קודם כל אבדה שמי שהתלונן עכשיו, ומי שהתלוננו בעבר, ובעצם מצטרפים למקרים שיצאו עכשיו לתקשורת, הם בעצם לא התלוננו לחינם. ואנחנו צריכים, זאת האחריות שלנו כלפיהם, וגם כלפי הנוער של העתיד, והנערים והנערות שאנחנו היינו בעבר, שאולי הקודים לא היו ברורים. חשוב לציין גם שחוק ההטרדה המינית בישראל, מוגדר במפורשות בין גבר לאישה, ולא כולל שום יחסים אחד מיניים או זהויות לא בינאריות, וצריך לפתוח את השיח המורכב הזה, 4 שנים אחרי מהפכת מיטו. כן, זה כמובן... אני חושבת שיש אפשרות להתמודד גם עם המשמעויות המורכבות יותר. כן. רן, אני רוצה לשאול אותך, אתה מנכ"ל אגודת הלהט"ב משהו כמו כחצי שנה, איך מנהלים אירוע כזה? הרי עד היום האירועים שלכם, המאבקים שלכם היו חיצוניים, ופה מדובר בעיסוק שהוא מה שנקרא בפנימה של הדברים. איך אתה מנהל אירוע כזה? אז אני אגיד שכבר במהלך השנה האחרונה אנחנו כבר בעיצומו של הבנה ושיח על איך אנחנו צריכים לטפל בתחום של הטרדות ופגיעות בקהילה הגאה. זה לא תחום, לא הופתענו מזה שבאמת המקרים עלו, ידענו שיש מקרים, ידענו שאנחנו צריכים לעשות פעולות, אנחנו בקשר כבר בשנה האחרונה עם עמוד תורנו, ובעצם העיקרון שידענו שאנחנו צריכים לעשות את הפעולות, ובעצם הפעולות הנוספות שלנו בהמשך הדרך, הן פעולות שברור לנו שאנחנו צריכים לקחת, בלייצר את הנורמות הקהילתיות, החדשות, בכל מה שקשור להמשך שיתוף, והמשך באמת הבנה שאנחנו צריכים להיות שם עבור אותם נפגעים ונפגעות, ולהמשיך באמת לתמוך בהם. כלומר, העיקרון שאנחנו הבנו שאנחנו צריכים לומר בצורה מאוד חד משמעית, שאנחנו איתם, אנחנו עם הנפגעים, אנחנו ממשיכים לתמוך, אנחנו פה במידה ויש נפגעים. אבל מעבר לזה, רן, מעבר לזה, הרי אתה יודע, המאבק של הקהילה הגאה, מאבק שהצליח מאוד בשנים האחרונות, גם בקרב קהלים רחבים יותר בישראל, גם התדמית של הקהילה שהפכה להיות הרבה יותר מקובלת, פתוחה. האם זה לדעתך פוגע בתדמית היום של קהילת הלהט"ב? אז אני לא מתייחס למילה פוגע או לא פוגע. כלומר, מבחינתי, אנחנו, זה מהלכים, שמהלכים שטוב שהם קורים בקהילה הגאה, ואנחנו צריכים לדבר על הדברים, וגם אם זה מגיע לנקודה שמישהו יחשוב משהו שלילי על הקהילה הגאה, פגיעות מיניות קורות גם בקהילה הגאה, כמו שהן קורות גם באוכלוסיות נוספות בחברה הישראלית. אנחנו לא צריכים להסתיר את זה, אנחנו צריכים לטפל בבעיה, וזאת הנקודה, גם אם היא גורמת קצת לאי נוחות אצל אנשים מסוימים, שעכשיו חושבים משהו שלילי על הקהילה הגאה, זה לא משהו שיגרום לנו לא להתעסק בנושא הזה. כן. חן, אני רוצה לשאול אותך, אני מכיר אותך עוד כיועצת תקשורת של מרב מיכאלי, עוד בשנים הארוכות שלה באופוזיציה, ודווקא כיועצת תקשורת, האם לדעתך זה משבר שצריך לנהל על ידי יועצים אסטרטגיים, מומחים לניהול משברים, או שהקהילה, כמו שהיא כרגע, יכולה גם לנהל את זה בעצמה? אני חושבת שיש פה שאלה מהותית על איפה מנהלים את הקרב האמיתי על הנושא הזה, ובתוך הקהילה זה קרב על החיים. בתקשורת זה קרב שטייקונים של תקשורת ויועצי תקשורת יכולים לנהל, ואז זה באמת יכול לקבל כותרת שלא יורדת 10 שעות ביום מ-Ynet, או כותרות בראשי העיתונים באופן תקיף, וזה נהיה למלחמה בין אנשים, וגם ראינו פרסום של כתבה במקום הכי חם בגיהנום, על העד הראשי של ידיעות בכתבה מהשבוע האחרון, שלא היה מוכן לפרסום וביקש לא לפרסם עדיין, שזה פוגע לו בעניין, ומה התפקיד של התקשורת בכלל בפגיעות מיניות, ובאיך היא מסקרת את זה, ועד כמה הנושא הזה היה פתאום נושא חם בכל גופי התקשורת. אני לא בטוחה שלא כך זה מאהבת הקהילה הגאה בישראל, אלא יותר מהחתיכה העסיסית שזה מאפשר לשוחח עליה בתקשורת. אנחנו בתוך הקהילה מקבלים הרבה מאוד תגובות, והרבה מאוד אנשים שנמצאים במצב נפשי
מטולטל ממה שקורה, ויש לנו אחריות דווקא להוריד את זה לרמה הטיפולית הפרקטית ולפתור את זה, ולא להשאיר את זה רק בכותרות הסנסציוניות, כי אנחנו ביום-יום מטפלים בסופו של דבר עם המקרים האלה שקורים, ולא רק האנשים שנפגעים, יש כמו בסקטור הכללי, יש גם מה שנקרא מעגלים של מעגל שני, גם אנשים שיהיו מקורבים לאנשים שדיברנו עליהם, שלכורם מיוחסות להם האשמות האלה, גם הם סוג של נפגעים, וזה פוגע בהרבה דוות, וצריך לעשות עבודת בית מעמיקה. אני חייבת להגיד שהתקשורת לא תמיד עוזרת, כמו במקרה האחרון שציינתי של ידיעות, שבעצם חשפו לפני שהעד היה מוכן. לא מבטל את המעשים. כן, אז אנחנו לא פה כדי, אנחנו לא באמת יודעים מה היה, אבל זה בסדר שאת אומרת את הדברים האלה. ערן, אתה חושב באמת שהעיסוק שלך הוא צריך להיות עיסוק פחות תקשורתי, אלא באמת יותר נקודתי על המקרים, על התופעה? זאת אומרת, העניין התקשורתי פחות תופס נפח במאבק הזה עכשיו? אני חושב שלתקשורת יש נקודה מאוד משמעותית שהיא גורמת לזה שאנשים ידברו על העניין של התופעה, על התופעה בתוך הקהילה, מחוץ לקהילה, ויש לזה ערך. כמובן שצריך לעשות את זה בצורה באמת אחראית, עם הקורבנות, במידה והם רוצים להיחשף. אבל אני חושב שהנקודה המרכזית של האגודה ושל ארגוני הקהילה הגאה, זה לעשות את תהליך העומק, לטפל באותם נפגעים ונפגעות, לייצר את השינוי נורמות הקהילתיות, וזה הפוקוס שלנו בסופו של יום, לדבר אל תוך הקהילה, לייצר את השינוי, את השינוי הנורמות, שאנשים לא יפחדו או פחות יפחדו לדבר על על הפגיעות, על ההטרדות, ובאמת גם אם זה אומר קצת לחבס את הכביסה המלוכלכת ועוד אנשים יראו, זה דבר חשוב שהוא קורה, והארגונים באמת פועלים על מנת לקחת את השיח שנוצר ולהמשיך איתו גם לצעדים הבאים. אז זהו, ככה לסיום, אני רוצה, כתב עופר נוימן, מנכ"ל איגי, כתב מכתב לפעילים, הוא כתב, יש לנו עוד אורות רבים להדליק ועורבות לנקות. זה משקף לדעתכם את האווירה היום, חן? חד משמעית. חד משמעית, יש הרבה מאוד סיפורים שלא מגיעים לתקשורת, שהם לא נופלים על הרקע הפלילי, אבל כן הם נופלים על התחומים האפורים, ואני חושבת שאנשים האמיצים שכן התראינו, וכן הסיפורים שנחשפו, הם באמת המגדלור הזה, ואני חושבת שזה מאוד תלוי בנו כקהילה, איך אנחנו נעשה את העבודה עכשיו פנימה. ולא ניתן לזה להתמסמס, חשוב לעודד אנשים לספר ולדבר, כדי שנוכל להגדיר מחדש את הקודים ואת הגבולות, ונשים אותם באופן ברור על השולחן, כי הם כנראה לא ברורים כרגע. כן, כן, תגובה שלך. רק נאמר שאיגי עצמה, ארגון איגי, הקים ועדה ברשות השופטת נאוה בן אור לסיוע בהתמודדות עם התופעה של פגיעות מיניות. כן, רן, בוא, משפט סיום שלך. אני רוצה לפנות לנפגעים ולנפגעות ולהגיד מסר שמאוד משמעותי עבורי, עבור ארגוני הקהילה הגאה, שאנחנו מאמינים, אנחנו תומכים, אנחנו לצידם, ולהגיד שקיים גם קו קשב, יש עם לדבר, כוכבית 2982, וגם מרכזי הסיוע פה, ואנחנו מאחוריהם, בצידם. כן. רן שלוי, מנכ"ל אגודת הלהט"ב, וחן אריאלי, סגנית ראש עיריית תל אביב ולשעבר יושבת ראש האגודה, תודה רבה לשניכם על הדברים האלה. תודה רבה. להתראות. אנחנו רוצים להמשיך לסיים עם הטיקטוק השבועי שלנו, ולהראות לכם סרטון של אולי הפוליטיקאי, מה שנקרא, החק, הכי רועש במליאה, חבר הכנסת דודי אמסלם. שימו לב איך אירוע קולינרי של ארוחת דגים על האש מסתיים שוב בעיסוק הבלתי פוסק של מזרחים ואשכנזים. זו, עוד אחד שלא מעד לעשות מנגל. זו. ככה אופטים, אתה רואה? ככה. היי, שבא, דודי, שבא. אפילו אשת אהבה מהדג. הכל ביחד, מרוקאי. זה מרוקאי, זה דג מרוקאי, זה טוניסאי, אתה שומע? זה כל העדות פה. מה לדודי? מה רעניך? דודי אמסלם עושה על האש וגם מתייג אותם לפי עדות, את הדגים. טוב. זה טיק טוק. זהו זה, אנחנו סיימנו, תודה שצפיתם בנו, אפשר לחזור ולראות אותנו בכל זמן שתרצו באתר ערוץ כנסת, וגם לצפות בנו ותכנים נוספים בפייסבוק, טוויטר, טלגרם, אינסטגרם, אנחנו ניפגש כאן שוב בשבוע הבא עם עוד תוכנית של הספינרים, להתראות.